נראה בעזרת השם כמה נקודות מפרשיות השבוע, פרשה שהייתה חיי שרה, וכמה שנספיק נראה גם מהפרשה של השבת הקרובה, פרשת תולדות. במובה חז"ל אומרים מעשה אבות סימן לבנים. אחד ההבנות של זה שכל התורה מעריכה בעצם חומש שלם בסיפורי האבות. כמעט כל החומש זה על מעשי האבות והשבטים. שחז"ל אמרו מעשי אבות סימן לבנים, אחד המשמעויות של זה שבתוך הסיפורים של האבות למעשה יש את הסיפורים, את המאורעות של עם ישראל בכלליות כל הדורות, ולא רק זה גם, אלא באופן פרטי שכל אחד, כל אחד מאיתנו בעצם סיפורו גם כן נמצא בתוך הסיפורי אבות. כמובן שברמה של הרמז, הדרש והסוד של הדברים, יש נרמז כל עניינו של העם ישראל, של העבודה שלנו במשך הדורות. בפרשת חיי שרה, אליעזר הולך בשליחות אברהם להביא ליצחק אישה. ואנחנו יודעים, הוא פגש בדרך ניסית את רבקה והביא אותה. בשעה שהם הגיעו לארץ, כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות הערב, וישא עיניו והיער והנה גמלים באים, ותישא רבקה את עיניה ותראה את יצחק ותיפול מעל הגמל. ותאמר אל העבד, מי האיש על הזה הולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני, ותיקח את סעיף ותתכס. שרה, כשהיא ראתה את יצחק, נבהלה. כתוב, ותיפול מעל הגמל. מסבירים, המפרשים, שלא כפשוטו, היא נפלה מהגמל למעלה עד למטה. אבל היא התכופפה עד שכמעט היא הגיעה עד לרצפה. משהו גרם לה איזשהו סוג של התפעלות, של בעלה. רש"י כותב, רש"י מביא לשון של מדרש רבה, ואומר, מה קרה לה? ראתה אותו הדור. מה הכוונה ראתה אותו הדור? היא ראתה אותו מאוד, קודם כל, מאוד מאוד מרשים בהופעה שלו. אמרת לי קודם ששרה, זה לא רבקה. רבקה, רבקה, רבקה. רבקה, אמרתי רבקה. אמרת שרה. לא, אוקיי, זה רבקה. הכוונה כמובן לרבקה, כן, כן. אמרתי לך שאני אהב. תסתכל בעין טובה. תמיד, הרב. אז רש"י כותב שהיא ראתה אותו הדור, רבקה את יצחק. המסבירים, המפרשים מסבירים, מה זה כוונה הדור? קודם כל הוא היה מאוד מרשים בהופעה שלו, והיא ראתה אור רוחני מאוד גדול עליו. היא נבהלה מהאור הרוחני שהיא ראתה עליו, לכן נפלה מעל הגמל. התכופפה והיא כמעט הגיעה לרצפה. ומה היא עשתה? מרוב הבושה חיסתה את פניה בצעיף. זה למעשה רש"י על פי דברי המדרש רבה. לרש"י היה בנות. אחת הבנות של רש"י התחתנה עם אחד מחכמי צרפת, הוא היה מגור בצרפת, קראו לו רבי מאיר. לרבי מאיר היו שלושה בנים. שלושה בנים. מי זה השלושה בנים של רבי מאיר? אחד זה רבי יצחק מבעלי התוספות, או נוהגים לכנות אותו הריבם, השני זה הרשב"ם, והשלישי זה רבנו תם. מישהו אמר לי, מעניין היה שולחן שבת עם רש"י והנכדים שלו. זה, מה היה זה? הם שלושה מגאוני עולם. בפרט רבנו תם, אבל גם הריבם, הריבם זה רבנו יצחק בעל התוספות. כמעט כל הפירושים של התוספות על הגמרא זה שלושתם, ריבם, רשב"ם ורבנו תם. אז הריבם, יש ספר שמביא את הפירושים של בעלי התוספות על הפרשה, על כל החמישה חומשי תורה, זה נקרא דעת זקנים. ושם הריבם מביא פירוש אחר מרש"י. הם לא חששו, הנכדים לא חששו לחלוק על רש"י. הוא מביא שם פירוש אחר, ובאמת הריבם בעצמו מביא את זה בשם מדרש. לא, חימסנו את המדרש הזה, לא מצאנו, אבל הריבם כותב מדרש בפירוש, מה זה, ממה היא נבהלה, התפעלה? אומר הריבם דבר מאוד מפתיע, ראתה את יצחק הולך הפוך, הרגליים למעלה והראש למטה, ככה היא ראתה אותו. מיד הריבם שואל, מה פתאום שיצחק ילך בצורה כזאת? זה מאוד תמוה. אז הוא אומר שיצחק, מאיפה הוא בעצם עכשיו הגיע?
זה היה 3 שנים אחרי העקדה. הרבקה הגיעה ליצחק 3 שנים אחרי העקדה. וחז"ל אומרים, איפה היה כל 3 השנים האלה? הוא נכנס לגן עדן. לכן כתוב שאברהם חזר מהעקדה לבדו, לא כתוב יצחק, וישב אברהם מההר, הוא כתוב לבד, לא כתוב שהוא חזר עם יצחק. למה? כי יצחק, המלאכים לקחו אותו, הכניסו אותו לגן עדן. אם תמיעים, מה זה הכוונה, איך הוא נכנס לגן עדן בחייו, אז צריך לדעת שיש הרבה מדרגות בגן עדן, ויש דבר שנקרא גן עדן תחתון, וגן עדן תחתון, חז"ל, הרמב"ן מביא את זה, אומר, והוא מוכיח בראיות, זה נמצא בעולם שלנו. גן עדן תחתון, מי שיש לו זכות יכול ללכת לגן עדן תחתון בעולם שלנו, והיו כמה צדיקים שזכו ללכת לגן עדן תחתון. אז הוא היה 3 שנים בגן עדן התחתון. אז אומר הרמב"ן בשם המדרש, ומי שיוצא מגן עדן תחתון לעולם שלנו הולך הפוך, הראש למטה והרגליים למעלה. לא כתוב כמה זמן הוא צריך ללכת הפוך, לא צריך, הוא פשוט הולך הפוך, לא כתוב כמה זמן. אמרנו שאנחנו מניחים שלא כל החיים הוא הלך הפוך, יצחק, זה מסתבר שלא כל החיים. אבל לפחות בזמן היציאה, באיזשהו שלב, באיזשהו זמן ראשוני אחרי היציאה, הוא הולך הפוך. כמה מפרשים מביאים את המדרש הזה בשם הריבם, ובספר, יש ספר לחידה שנקרא מדבר קדמות. והחידה כותב בספר מדבר קדמות, הוא מביא את הפירוש הזה, והוא אומר, והדבר תמוע. הדבר תמוע שיצחק ילך הפוך, זה דבר תמוע. היה לפני למעלה ממאה שנה, היה אחד הצדיקים הגדולים, קראו לו רבי אליעזר משפירה ממונקאץ'. יש לו ספר מאוד ידוע, היה מאוד חריף, קראו לו מנחת אליעזר. היה מאוד חריף. ויש ספר על חייו של המנחת אליעזר, ושם מסופר סיפור מעניין על המנחת אליעזר. כתוב שהוא היה ילד בן 13, הוא נסע עם ההורים שלו לאיזה כפר נופש, היו הרבה באים צדיקים לכפר הזה, ויום אחד הוא טייל בכפר, הוא יצא קצת לשדות, והחזיק ביד את הספר הזה של החידה, מדבר קדמות. כשהוא יצא לשדות, 2 מצדיקי הדור פגשו אותו. אחד זה היה, קראו לו רבי יוסף אנג'ל, הוא חיבר ספר בהלכה שנקרא התוון דאורייתא, השני היה אחד הצדיקים, שכחתי את השם שלו, אחד הצדיקים. הם ראו אותו, ילד הולך עם ספר, הם פנו אליו בשיחה, אמרו לו, מה אתה לומד? או, כאילו, על הספר שלו. הוא אמר להם את ספר מדבר קדמות של החידה. הם אמרו לו, והם קצת התפלו, כי זה ספר מאוד עמוק, התפלו שילד בן 13 הולך עם הספר הזה. שאלו אותו את המנחת אליעזר, אתה יכול להגיד לנו איזה פירוש בזה? הוא אמר, כן. ופתח את הספר, איפה שזה יפתח, יפתח, נפתח בדיוק שהחידה מדבר, בדיוק שהחידה מביא את המדרש הזה בשם הריבם, שאליעזר הלך הפוך. אז הם שאלו אותו, החידה אומר שזה מאוד תמוע, יש לך איזה הסבר על הדבר הזה? למה הוא הלך הפוך? אז נגיד מה שהוא ענה להם, המנחת אליעזר, אני קצת מרחיב על דבריו, כי הוא אמר את זה בקיצור. המנחת אליעזר אמר, מה זה העניין של העקביים? העקביים כתוב שזה המקום שהנחש בעצם תופס את האדם. כמו שהאדם, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון אחרי החטא, אתה תשופנו ראש, והוא ישופך עקב. הוא ישופך זה הנחש, הוא יתפוס אותך בעקב. בספרי המקובלים כתוב, מה הכוונה שהנחש נושך בעקביים? מה הפירוש של הדבר הזה? אז כדי קצת נרחיב את הפירוש, למה דווקא הוא ישופך עקב, מה הכוונה בעומק של הדבר? שרבנו הארי כותב שכל האדם, כל גוף האדם מחולק לחלקים שמרמזים על רוחניות שיש באדם, והרוחניות של האדם בעיקר, בכלליות, היא מתחלקת לשלושה חלקים. אחד זה המוח, זה המחשבה, הלב זה הרגש, ומהכבד ולמטה זה התאוות של העולם הזה. זה השלושה חלקים, זה נפש, רוח, נשמה. ככל שיורדים ברגל לכיוון העקב, זה פירוש, משמעות הדבר, יותר, זה מרמז על יותר התגברות התאוות הגשמיות, וממילא גם הסתרת אור השם. לכן הנחש, בעיקר איפה הוא תופס את האדם, בתאוות הגשמיות בזמן ההסתרה. וזה ככה המקובלים מסבירים שזה עומק הפירוש של אתה תשופנו ראש ולא ישופך עקב. אז עומק הדבר זה שזה הנקודה איפה הנחש תופס את האדם
בתאוות הגשמיות. שם זה התפיסה בעצם שהיצר הרע תופס את האדם. אומר להם, יצחק זה סוד הגבורות. זה מובא הרבה בספרים הקדושים. מה זה גבורות? גבורות זה אש. זה אש פנימית. כשאדם מתלהב, כשאדם מתעורר, אדם מתפעל מאוד בלב, זה נקרא אש הגבורות. וכתוב שעיקר עיקר אחיזת היצר הרע זה בהתפעלות של הלב. כי הוא לוקח, למה? למה עיקר אחיזה? כי היצר הרע יכול לקחת את כל ההתפעלות לצד שלו. בזמן ההתפעלות אין יישוב הדעת. כשאדם מאוד מתפעל או מתעורר בהתרגשות גדולה, אז אין לאדם יישוב הדעת לכוון במה שהוא עושה, ואז היצר הרע לוקח את ההתלהבות הזאת, את ההתעוררות הזאת, לוקח אליו. זה נקרא בירור אש הגבורות. וכתוב הרבה בספרים הקדושים שעיקר עיקר העבודה של האדם בעולם הזה זה העניין של הבירור של ההתלהבות של הגבורות. כי היצר הרע תופס ומתחיל לבלבל אותנו מהנקודה הזאת, וזה עומק הדבר, הוא ישובך עקב. אז עיקר הנפש הבהמית נרמזת בעניין העקב, ולכן גם כתוב על הדור שלנו, דור העקביים, עקבתא דמשיחא, שזה הירידות, ההתמודדויות עם היצר הכי קשות. מדוע? כי בעקב יש שתי דברים. מצד אחד יש היצר הרע גדול מאוד של התאוות הגשמיות, מצד שני גם יש הסתרה גדולה מאוד של אור השם. אז זה קושי כפול. זה לא רק שהיצר הרע מתגבר עלינו, גם קשה מאוד, הרבה יותר קשה להתחבר מהמקום שבו אנחנו נמצאים. אז אמר להם המנחת אליעזר, זה המשמעות שיצחק הלך עכשיו, איפה, שהוא הולך הפוך, איפה הקביים? למעלה. למעלה. עולים למעלה. מה הרמז בזה? שאחרי העקדה ואחרי השלוש שנים שיצחק היה בגן עדן, הוא כבר העלה את כל ההתלהבות, כל הגבורות, כל הנפש הבהמית, העלה אותה לנפש אלוקית. הוא כבר היה בבחינת מופשט לגמרי מהעולם הזה. אז השואלים בספרים הקדושים, אבל למה הראש למטה? בסדר, תגיד, אם העקביים למעלה, בכך הראש למטה. אבל באמת, גם בזה יש רמז מאוד מאוד גדול בדבר הזה. באדמה, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, אחרי החטא, ארורה האדמה בעבורך. אתה עכשיו, מסכנה האדמה, מה? אדם חטא, מה האדם, מה האדמה עשה? בשביל לה נשתה האדמה. אם האדם חטא, למה האדמה צריכה לסבול? מה, היא עזרה לו, היא נהיה אותו? זה דומם. אבל כתוב שיש רמז גדול. מה זה האדמה? הלשון, השורש של המילה אדמה, מדמה, אדמה. זה מלשון דמיון. ארורה אדמה בעבורך, הכוונה, אחרי שאתה חטית בעץ הדעת טוב ורע, הכוונה, עכשיו יהיה לך דמיונות של העולם הזה, שיהיה לך הרבה ארור מהדמיונות האלה. זה עומק הדבר, ארורה אדמה בעבורך. כשאדם נופל לדמיונות של העולם הזה, בדור שלנו לא צריך להגיד שהוא נופל. אז זה הפוך, לפעמים קמים, אבל בדרך כלל אנחנו שם נמצאים שם, בדור הדמיונות של העולם הזה. אנחנו נמצאים בזה. באמת מאוד קשה לצאת מהמקום הזה. זה הדמיונות שהם תופסים בן אדם, זה תפיסה מאוד מאוד חזקה. זה לא דבר פשוט, התפיסה של הדמיונות. כי ברגע שהדמיונות נתפסים באדם, האדם רואה את הדמיונות כמציאות מוחלטת. הוא רואה שזה במוחלטות, ככה הדבר. זה כוח המדמה, כוח הדמיון. ואז כתוב בספרים הקדושים שכל הצדיקים של כל הדורות ידעו שהדור שלנו יצטרך לרדת ארורה אדמה בעבורך על הדמיונות יותר מכל הדורות. זה צריך לדעת שזה, הכל זה מכוון משמיים. הכל המדיה, שאפשר להגיד שהיא קצת הגבירה את עוצמת הדמיונות בעולם. קצת, לא מי יודע מה, אבל טיפה הגבירה. למעשה, זה משמיים סובבו שיקרו לה מדיה. על שון, על המשמעות של הדמיון, המדמה. זה הסוד של המדיה. אבל כשהצדיקים של הדורות, הנביאים, התנאים, הראשונים, כמו זה גם כתוב בגמרא ובזוהר, ידעו שהדור שלנו ירד לבירורים מאוד מאוד קשים. והם מצד הרבות ואהבת ישראל תמיד רצו לעזור לנו. העזרה, במה הם יכולים לעזור לנו? בפרט צדיק שחי לפני 3,000 שנה, במה הוא יכול לעזור לנו? יש מבחינה רוחנית למעלה, הלמעלה זה למעלה מן הזמן. הם יכולים לעשות, יש פעולות שנעשו לפני אלפי שנים והן מועילות לדור שלנו.
מה הוא צריך בעצם, במה הוא יכול לעזור לנו? לפעול פעולה רוחנית שנקרא איחוד, זה נקרא איחוד הנשיקין. איחוד הנשיקין זה מושג בכוונות ובייחודים. איחוד הנשיקין, כן. נשיקין. מלשון נשיקה. לא נשיקה. זה איחוד שממשיך אור ודעת אלינו כשאנחנו נהיה בדמיונות. בזמן שאנחנו נהיה בדמיונות. לכן, הרבן גם יצחק הלך עם הראש למטה, הוא כבר... הראש זה המוכין שלו, זה הדעת שלו, זה להמשיך לאדמה, לארורה האדמה בעבוריך, לכל הנשמות, לכל הדורות, התעוררות. כשאתם תיפלו לתוך הדמיונות, כבר הפעולה של יצחק מועילה. הוא יכל לעשות את כל זה בגלל שהוא יצא גם מהעקדה וגם משלוש שנים בגן עדן, הוא היה מופשט לגמרי מהעולם הזה. הצדיק שרוצה לעזור לנו חייב להיות מופשט לגמרי מהעולם הזה. ברגע שהוא לא מופשט, אסור לו לעזור לנו. למה אסור לו לעזור לנו? כדי לעזור הוא צריך להתחבר עם המקום הזה. ברגע שהוא יתחבר עם המקום הזה, אם הוא לא לגמרי מופשט, המקום הזה גם אותו יתפוס. אחר כך גם יצטרכו לעזור לו. בגמרא, במסכת סוכה, מובא על שמחת בית השואבה. בגמרא שם אומרת, מי שלא ראה שמחה, בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. ומה היו עושים בשמחת בית השואבה? היו רוקדים, שרים, והיו רקדנים מיוחדים. עם תרגילים, לוליינים, ששום קרקס בעולם לא יכול לעשות את זה. ומי היו הלוליינים שם? מי היו עושים את כל זה? התנאים, גדולי התנאים. גדולי התנאים, הגמרא מספרת שם דברים ש... אני עוד לא מצאתי מישהו שיכול בעולם הזה לעשות את זה, בשום קרקס. הגמרא מספרת ש... מי זה היה רב? לפני רב היה עוד מישהו. שראיתי, 8 לפידים של אש, הוא זורק באוויר, כל הזמן יש לו ביד 1 ו7 באוויר, והם לא נופלים. יש בן אדם בעולם שיכול לקחת 8 לפידים של אש, לזרוק אותם באוויר, כל רגע יש לו אחד אחר ביד. והגמרא מספרת על רבן גמליאל שהיה עושה קידה, ואף אחד לא יכול לעשות קידה. מה זה קידה? מה זה קידה? הוא עומד ישר, ובתנועה אחת, לא בהדרגתיות, בתנועה אחת, ככה, הוא נופל על הרצפה בבת אחת, כאשר הוא שוכב על הרצפה, והוא נשען אך ורק, הוא מתרועה באוויר, והוא נשען רק על האגודל ועל הבוין ועל האגודלים. זה, מי יכול לעשות כזה דבר? זה סכנת נפשות לעשות כזה דבר. ומה הוא היה עושה? אומרת הגמרא, הוא היה נופל בבת אחת, עומד על הגבלים, מתכופף עם הפה לארץ, נותן נשיקה, ובתנועה אחת עומד. זה סכנת נפשות לעשות כזה דבר, אפשר לשבור את הגב בזה. המובא בספרים הקדושים, מה זה, התנאים, שבעלי רוח הקודש, כאלה קדושי עליון, לכאורה, מה להם ולפעלולים האלה? כתוב שזה הכל היה סודות. הם עשו בזה הכל כוונות וייחודים נוראים מאוד בכל דבר ודבר. מה שרבן גמליאל עשה, הם ידעו שהולך להיות איזה גלות ומה שהולך להיות, והוא המשיך את העבודה של יצחק. לעשות, לרדת לאדמה בסוד ייחוד הנשיקין, לכן היה נותן נשיקה לארץ, וייחוד הנשיקין פועל עד לדור שלנו שאנחנו מקבלים התעוררות של תשובה, זה מתחיל כבר מהם. מיצחק, עוד מעט נראה שלא, לא רק הוא, אבל יצחק, אחר כך רבן גמליאל. עכשיו, למה זה היה חייב להיות בתנועה אחת להתכופף ולעלות? מכיוון שכשהצדיק רוצה להמשיך לנו בסוד הדמיונות, השפעה של דעת, של התעוררות של תשובה, הוא מסתכן מאוד. זה סכנה מאוד גדולה, כי זה, הוא צריך לרדת למקום של קליפות מאוד גדולות, שחס ושלום יכולים לתפוס אותו, כמו שאמרנו קודם. הרבן גמליאל, הרמח"ל כותב, שהצדיקים שעוסקים בזה, חייבים לעשות את זה במהירות עצומה. לעשות את זה ומיד יסתלק מהמקום הזה. לכן, רבן גמליאל עושה את זה במהירות. יורד, נותן, עושה את הייחוד הזה, ומיד מתרומם. אז הקליפות לא יכולות להיחס בו, והוא פועל את הפעולה הזאת. וזה בעצם הולך עד לדורנו. לכן, כל הצדיקים בעצם... ראו את הדור שלנו, ראו את זה, הגמרא אומרת, פני הדור כפני הכלב, חוצפת יסגי וכן הלאה, זה משנה במסכת סוטה, ובסוף במה מסיימת המשנה, אין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. ועכשיו, כל מה שקורה בעולם, צריך לדעת שזה ההלכה למעשה. שואלים מה ההלכה?
אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים. אז לכן יצחק עשה את כל התנועה, רבן גמליאל עשה את כל התנועה הזאת במהירות ועלה, פעל את הפעולה ועלה. בפרשה שתהיה בשבת הקרובה, פרשת תולדות, זה האבות, אמרנו שהאבות, ודאי ששורש הצדיקים שפעלו בשבילנו, זה תמיד היו האבות. כי אברהם, יצחק ויעקב הם היו נביאים והם ראו את כל הדורות, את כל הבירורים. הם ראו את זה ממקום רוחני מאוד גבוה. לכן יצחק, רמז לעניין של יצחק, שיצחק כבר פעל בשבילנו, זה. אבל בעיקר מי הוליד בפועל את עם ישראל, הראשון שאפשר להגיד שהוליד בפועל את עם ישראל, יעקב. לכן תשימו לב מה כתוב, שבשעת הלידה שלו כבר נרמז כל התיקון לסוף כל הדורות. מה כתוב? והדור אוחזת בעקב עשיו. אז על מה זה בעקב עשיו? הגלות האחרונה זה גלות עשיו, זה גלות אדום, ובעצם זה עשיו, זה התגברות כל הדמיונות, ואם רוצים להבין הלכה למעשה, מה זה התגברות הדמיונות, יש אפליקציות שמסבירות מה זה, לעשות, לכתוב בגוגל, התגברות הדמיונות, יש הרבה אפליקציות שמסבירות לך מה זה התגברות הדמיונות, או שלכתוב מדמה או דמיון, יש המון הרבה חומר. למעשה, באמת לא צריך לעשות את זה, רק צריך לפתוח את המכשירים, זה כבר, אתה מקבל שידור ישיר מעולם הדמיון, מעולם המדמה. זה ידו של עשיו, של יעקב, שאוחזת בעקב עשיו, זה הפעולה של הצדיק שפועל כבר בעקביים, בעקבית הדמשיכה. אז זוהר הקדוש אומר, אל תקרא ידו, אלא יודו. זאת אומרת, היד זה בעצם המשכה של היוד. מה זה היוד? היוד זה המוחין. זה תמיד יוד על שם המחשבה נאמר, רש"י כותב. הצדיק צריך להמשיך מוחין, ואיך הוא ממשיך את זה? דרך היד שלו. היד זה המשכה מהראש, המשכה לעולם המעשה. לכן אנחנו עושים הרבה דברים בידיים, הרבה פעולות מעשיות. רוב הדברים המעשיים אנחנו עושים את זה בידיים שלנו. למה? כי החיבור בין המחשבה לעולם המעשה זה על ידי יוד, יד, ותופסת את עולם המעשה. אז זו הייתה הכוונה של יעקב אבינו, שכבר תפס בעקביים של עשיו, והתחיל לפעול בשביל הנשמות של העקבית עדי משיכה. רבנו ארי כותב, שאחד הפעולות שאנחנו יודעים שהוא עשה בתפיסה הזאת, הוא הוציא נשמה מאוד גדולה שהייתה בעקב הזה, הוא הוציא אותה ופדע אותה. הנשמה הזאת לא בהכרח היא נולדת עכשיו, אבל בעולם הרוחני היא כבר, הוא הוציא אותה מבין הקליפות. מי זה היה הנשמה הזאת? לא משיח בן דוד, מה? רבי עקיבא. הוא הוציא את רבי עקיבא, לכן גם עקיבא נקרא על שם העקב, כי הוא פדע, הוא פדה את נשמתו מבין הקליפות. ולכן גם יש עקיבא זה על שם העקב, ויש את שם יעקב בשם עקיבא, לרמוז על הנקודה הזאת. איך הפעולה הזאת נעשית? הפעולה הזאת נעשית, זה, אנחנו יכולים לראות את זה היום הלכה למעשה. אנחנו לא יודעים מה השורשים של הדבר, אבל באמת השורשים זה מהאבות הקדושים, כל הצדיקים, כל הדורות פעלו את זה. שאדם בדור שלנו נופל לדמיונות, אז כולנו חווינו, כל אחד חווה בבחינה שלו את המקום של הדמיונות, אחד יותר, אחד פחות, אבל בעצם כל הדור חווה את המציאות הזאת של הדמיונות. ואם כל אחד יתבונן בזה, אנחנו נשים לב שאין מציאות טבעית שאדם יצא מהמקום הזה. הדמיון תופס את האדם כל כך חזק, שמה שינסו לדבר איתו, הוא בכלל לא שומע בכלל. עכשיו אדם רוצה להיות סגן ראש הממשלה, אני חושב שעכשיו כבר לא רוצים, אבל עד הממשלה הזאת עוד היה כזאת שאיפה. אדם רוצה ממון, אדם רוצה איזה תאווה, אדם רוצה הצלחה. ברגע שאדם נמצא בתוך הדמיון של המהלך הזה, תבוא ותגיד לו משהו שסותר את זה, הוא יסתכל עליך, זה משוגע, מה אתה בכלל אתה רוצה? עכשיו, אדם אוהב ממון, זה נדיר, אבל יש בדור כמה כאלה שאוהבים ממון. עכשיו הוא הולך לעשות עסקה שיכול להרוויח ממנו מיליון דולר. לא תעשה איתו שיחת התחזקות ותגיד לו, אני אברך אותך שהעסקה תצליח, אבל תזכור, כל הממון זה דמיונות, זה לא באמת מביא אושר, זה העיקר שתעשה התבודדות, העיקר שזה יותר... עכשיו בן אדם שהוא כולו בלוע בתוך המקום הזה, תבוא ותגיד לו כזה דבר, מה הוא חושב? הוא יגיד, אם הוא ידיד שלו, הוא יגיד, תשמע, אני באמת, אני אוהב אותך,
אחרי העסקה, אני ארים טלפון לפסיכולוג, יש כדורים מתאימים, איך להוציא אותך מהמצב ההזייתי הזה שאתה נמצא בו. כי הוא אומר, מה זה, יש דבר יותר חשוב, אדם שנמצא בתוך המהלך הזה, יש יותר דבר אמיתי, מציאותי, מאשר להרוויח את המיליון דולר? מה זאת אומרת? כל הבריאה נבראה עכשיו בשביל המיליון דולר הזה. זה מעל פסגת הכל. כל שיגעון שנתפס, זה מאוד, מאוד מאוד קשה הדבר הזה. אבל אם נשים לב, באמת, כל הדור הזה זה דור של נס. המון ניסים נסתרים. בעצם כל הזמן אנחנו רואים ניסים נסתרים, וכולנו רואים את זה, והאמת שכל אחד גם יכול לראות את זה על עצמו, אבל בוא נגיד שיותר לפעמים קל לאדם להסתכל על אחר. כשאדם פתאום מתעורר לחשוב על השם, לרצות להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה צריך לדעת, זה נס. איך אדם נמצא באיזה שיגעון, פתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אם יש לו חבר טוב והוא לא יתעורר, הם נמצאים באותו מקום והוא לא יתעורר, הוא יציע לו, כמו שהרבה פעמים שמענו, כדורים, יש כדורי הרגעה, בטח עובר לך איזה חוויית ילדות קשה, אולי חלמת חלום, אולי אתה חרדתי, אתה מרפש פתרונות. אדם, אי אפשר להבין איך עכשיו אתה נמצא במקום שבו אתה נמצא ואתה מתעורר לחשוב על הקדוש ברוך הוא. זה לא הגיוני. האמת היא שהוא צודק, זה באמת לא הגיוני. זה לא הגיוני, כי זה לא בא דרך איזשהו מהלך מובן לנו, טבעי בתוכנו. זה ניצוץ אלוקות שפשוט יורד על האדם, והרגע שהניצוץ, אדם מקבל את הניצוץ, הוא יודע שזה האמת. זה לא, יגידו לו, אתה חולה, אתה זה, איזה שטויות וזה. אדם שקיבל את הניצוץ באותו רגע, איך הוא מסתכל על כל מי שישכנע אותו שזה לא נכון? הוא אומר, יש בורא לעולם, אני אתפלל עליו, שיזכה גם כן לקבל את הניצוץ. זה... עכשיו, אם נסתכל על הנקודה הזאת של הניצוץ הזה, כמו שהזכרנו כמה פעמים, יש בערך ב-45 שנה האחרונות, אם אנחנו לוקחים כל התחזקות רוחנית, יש בערך 2 מיליון אנשים שחוזרים בתשובה. זה 2 מיליון ניסים בעצם, הדבר הזה. זה, מאיפה זה בעצם נפעל? נכון שיש לו עוד דברים שפועלים בזה, אבל השורש זה מתחיל מהאבות הקדושים, והתנאים, הנביאים והתנאים, שכל הפעולה שלהם הייתה במחשבה ובכוונה על הדורות שלנו. הם ראו, הם ידעו, כי בסוד חטא אדם הראשון, הם ידעו את כל הנפילות. ומי שבקי בזה, הם היו בקיאים, אז הם יראו את כל הנקודה הזאת. זה למעשה מה שיצחק, הוא עילה את הנפש הבהמית למעלה. נדמה לי, לפני שבוע או שבועיים, קצת דיברנו על זה, קצת נחדד את הנקודה הזאת, מה הכוונה להעלות את הנפש הבהמית למעלה? הנפש הבהמית, כמו שהזכרנו את זה, רק נחזור על זה קצת בקצרה, זה למעשה, זה אור או אש של התלהבות בלב. זה הנפש הבהמית. לכן, התאווה היא כל כך חזקה. ואם נתבונן, שאדם נמצא חלילה בתוך התקפה של התאווה, שום שכל בעולם לא יכול להציל אותו, רק נס יכול להציל אותו. זאת אומרת, הבעל התניא כותב שזה באמת לא, זה לא מובן מאליו, שאש התאווה, עוצמת התאווה היא יותר חזקה מכוח המחשבה של אדם. אדם יכול להגיד באותו רגע, אני יודע שזה לא טוב, אני יכול להגיד תורה שזה לא טוב, והוא ילך, ולא יעזור לו שום דבר. באותו רגע זה תוקף אותו, הוא ילך לשם, כי התאווה היא יותר חזקה. מסביר בעל התניא, כי האור הרוחני הפנימי שיש בתוך התאווה, יותר גבוה מאור המחשבה. במחשבה יש כוח, אבל האור של התאווה יותר גבוה. בקבלה יש 4 שמות. 4 שמות זה 4 מדרגות של התגלות אלוקות, פעולה שהקדוש ברוך הוא פועל בעולם. הכי גבוה זה אור, שנקרא אור אב. מתחתיו סג, מה ובן. המחשבה נפעלת מכוח אור מה. התאווה נמשכת מאור סג. לכן אומר בעל התניא, להתגבר על אור סג, הוא לא, אין לו את העוצמה, הזאת. לפי זה, אומרים המקובלים, יסוד גדול מאוד. רואים שבעצם הפנימיות של התאווה זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, זה אור אלוקי. לכן, בתוך הנפש הבהמית, כל התאוות של העולם הזה, יש נפש אלוקית בתוך כל זה. רק, אז אם כך, אם זה נפש אלוקית, למה אנחנו נמשכים לכל מיני דמיונות של העולם הזה? כי כל העבודה של היצר הזה לקחת את העוצמה הזאת של האור האלוקי, ולהסיט את זה לעולם הזה. עוגת קצפת, לפני שבועיים זה הגיע רק לתל אביב, וכל מי שאוכל את זה
כל החדשות מדברים על זה, כל התקשורת, מי שאכל את זה מעיד, עין לא ראתך, פה לא אכל, זה עוד לא היה, מי בריאת העולם לא היה כזה דבר. אתה רואה, אנשים התחילו לעשות שיירות לקונדטוריה הזאת. מה הכוונה? הכוונה שהיצרה לוקח את האור הגבוה הזה ומפתה אותנו פה בענייני העולם הזה. הוא מפתה אותנו, זה אומר, מה בעצם הוא טוען? הוא קצת, הוא יכול לזה, הוא יכול לעשות את זה. הוא טוען בעצם, זה כל המהות של העבודה זרה והתאוות, היא עומדת על הנקודה הזאת, שהוא טוען באיזשהו מקום. שאנחנו אומרים שהוא טוען, הוא לא חייב להיות דמות שטוענת, הוא מתלבש במחשבות שלנו. תענוג כזה, עושר כזה, עלייה כזאת אין בשום מקום. ככה זה תאווה, אותה הוגה שהגיעה לתל אביב, הוא טוען בעצם שהגן עדן נמצא בקונדיטוריה הזאת. רק תבוא ותאכל את זה. ואז הוא מפתה אותנו בזה שהוא מסית אותנו לקבל את התענוג של האור האלוקי מדברים גשמים. הוא באמת, לפי האמת, אדם מקבל, חייב להיות, בשביל הפיתוי, חייב להיות איזשהו חוויה של הרגשה באותו רגע, אבל באמת האדם מאבד את האור הזה. זה כתוב בספרים הקדושים, כשאדם מתפתח אחרי הצערה, הוא באמת מאבד את ההתקשרות עם האור הזה. ככל שאדם זוכה, כמובן צריך בסייעתא דשמיא הגדולה, להתגבר, אז על ידי ההתגברות אדם כן מתחבר עם האור הזה. זה בדיוק הפוך ממה שהיצר הרע טוען. הוא טוען, תבוא אליי ואני, בוא אני אראה לך שאתה מקבל, אצלי הגן עדן. אבל באמת אנחנו מתחברים עם זה על ידי המלחמה כנגד זה. מה שרבקה ראתה שיצחק הולך הפוך, שהרגליים, העקביים למעלה, והראש למטה, משמעות וכוונת הדברים שיצחק כבר בירר את כל הקליפה של הנפש הבהמית, נשאר רק נפש אלוקית. לכן יצחק היה מופשט מאוד מאוד מהעולם הזה, כי הוא לא יכל לעסוק בענייני העולם הזה. לעשות איחוד הנשיקין לרחם הנשמות ישראל, להמשיך תיקון, זה כן. אבל בעיסוק בעולם הזה היה לו קשה מרוב המופשטות שלו. מרוב שהוא היה מופשט, לכן זה גרם שהוא טעה בעשיו, יצחק. זה הטעות שלו בעשיו, שהוא רוצה לברך את עשיו, במקום את יעקב, זה נבע מזה, מגודל המופשטות שלו מהבחינה של העולם הזה. אז רבקה שראתה את זה, היא הבינה, האימהות היו נביאות, הם ידעו שכל הפעולה שלהם זה הולך על כל הדורות, על כלל נשמות ישראל. היא אמרה, לפי זה, אני לא אשתתף פה באיזושהי פעולה, מה הוא רוצה עכשיו מנשמות ישראל יצחק? מה הוא חושב? לפי המקום שלו, מה הוא מבין? נשמות ישראל, עד ביד משיח צדקנו, הולכים להיות מופשטים, לחיות במערה, קבורים בחול, כמו רבי שמעון, לא צריכים כלום מהעולם הזה. ואז היא הבינה שהיא חייבת לעשות פעולות כדי לדאוג לגשמיות של עם ישראל. שיצחק מהמופשטות שלו לא רואה שאנחנו צריכים. הוא אמר, אני אתן את הברכות לעשיו, עשיו ישרת את יעקב. הוא לא ידע שעשיו לא ישרת אותנו. השם מרחם ממנו, עשיו היה ישרת אותנו. לכן כתוב, רמז לדבר, כתוב ש, ותיקח הצעיף ותתכס. שמה היא עשתה? אין פעולה אצל הרבות והאימהות שזה לא כוונות. אומרים את זה, אני לא יודע אם אומרים את זה בהכרח, אבל על דרך האפשר, זה פירוש שכתוב. צעיף זה ראשי תיבות, עם ישראל צריך פרנסה. מיד התחילה לדאוג לפרנסה של עם ישראל. לכן היה כל המעשה שבפרשה שלנו, שהיא שלחה את יעקב לקבל את הברכות. כי הבינה, מיצחק לא יהיה זה. צריך כל יום להגיד לרבקה תודה. יודעים למה? כי אם רבקה לא הייתה פועלת את הפעולה הזאת בשבילנו, אנחנו היינו מתקיימים בעולם הזה. אבל בשבת היינו מקבלים קצת חמה או מרגרינה לשים על הפרוסת לחם, ולא היה לנו שום אוכל יותר מזה. היינו מתקיימים 6,000 שנה, לא, פחות, כי זה לא התחיל מהתחלה, אבל היינו מתקיימים על פרוסת לחם יבשה וכוס מים, זה הפרנסה שלנו הייתה. אז למעשה, זה הבחינה הזאת, ככל שאדם מעלה את הנפש הבהמית לנפש האלוקית, זאת אומרת הוא מגלה את האור הפנימי, יש לו פחות חיבור כבר עם מציאות העולם. לכן, לחיות בעולם חייב שהאדם יתלבש בגוף שיש לו קשר בכלל עם המציאות הזאת. אחרת, אף אחד לא יכול לסבול את העולם הזה. זה לא מקום שאפשר לסבול אותו. רק מפתים אותנו עם כל מיני פיתויים. זה
הייתי בשם האור זרוע. האור זרוע היה אחד מגדולי הראשונים. אז הוא כותב בספרו, הוא כותב שיום אחד הוא פגש את אחד הרבנים, אגב, האחראים עליו בכנסת, והוא אמר לו, אתה יודע, אגב, אותו הרב מספר לאור זרוע, אומר, הבוקר באתי לבית כנסת, אני רואה אדם יושב עם זר של עשבים על הראש, בכניסה לבית כנסת. לא הבנתי מזה, התקרבתי, פתאום הכרתי אותו. לפני שבועיים, שלושה, קברנו אותו. נפטר. נפטר בא, יושב בכניסה לבית כנסת. אז הוא אומר לו, מה אתה עושה פה? אז הוא אומר לו, יש לי איזה תיקון לעשות, באתי לתקן. הוא אומר לו, איפה אתה נמצא למעלה? הוא אומר לו, אני נמצא בגן עדן למעלה. אז הוא אומר לו, איך זה? הוא אמר, אני לא יכול להסביר לך, אבל זה טוב. מאוד מאוד טוב שם. אז הוא שאל אותו, אותו רב שאל את היהודי, את הנפטר, אומר לו, תגיד, איך שחית? אתה לא היית צדיק גדול ומיד הגעת לגן עדן? אז הוא אומר, שכל מה שזכיתי להיכנס מיד לגן עדן, כי הייתי אומר את הברכות בבית כנסת, בכל רם, בנעימות וזה, על זה הכניס אותי ישר לגן עדן. ללמוד מפה, להגיד את הברכות בכל רם, בדרך של נעימות, זה דבר מאוד גדול. איזה דבר. אז הוא שאל אותו, תגיד, למה אתה הולך עם הזר? למה זה? הוא אומר, הזר הזה, זה הסבים מגן עדן. שהייתי חייב לרדת לפה, שם כבר אי אפשר לסבול את העולם הזה. יש פה, הזוהמה של העולם הזה כבר, אי אפשר לסבול אותה. אז כדי שלא יגיע אליי יותר מדי ריחות וזוהמה של העולם הזה, עשיתי זר מהסביב של גן עדן, שיתנו לי ריח טוב, שאני אוכל לסבול פה את המקום הזה. מה שאנחנו כן יכולים לסבול את זה, זה מצד הנפש הבהמית. לכן, יצחק, שכבר הגיע לבחינה כל כך גבוהה, זה, הוא עדיין נשאר בעולם הזה, יש לו תפקיד, יש לו תיקון, הוא צריך להוליד את יעקב, הוא צריך להוליד את עם ישראל. הסיפור זה אור זרוע, ספר את זה. זה כתוב בספר אור זרוע, הסיפור הזה. אז הבחינה הזאת זה ככל שאדם בעצם מקלף, זוכה לבטל את כל הלבושים על הנפש הבהמית, ממילא מאיר בתוכו הנפש האלוקית, יותר ויותר קשה לו לסבול את מציאות העולם הזה. אנחנו סובלים את העולם הזה רק בגלל ההתגברות של הנפש הבהמית, ואז הנפש הבהמית אומרת, שמע, יש פה עוד מה לעשות בעולם הזה. יש פה עוד איזה תענוג, איזה עוגל או שעוד לא אכלת, זה נותן לאדם את הכוח לשרוד את העולם הזה, אחרי אפשר היה לשרוד את העולם הזה. הנועמי למלך אומר, חידוש מאוד יפה, אומר שעם ישראל שמעו אנוכי השם אלוקיך, לא אליך אלוהים אחרים אלפלי, פרחה נשמתם. כל עם ישראל מתו, ואז הקדוש ברוך הוא נתן טל תחייה, והנשמות חזרו לגוף. אז הוא אומר, למה הנשמות פרחו? אומר שיצא הדיבור הראשון והשני של הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, הנשמות הרגישו כזה נועם של אור השכינה ודביקות בקדוש ברוך הוא, פשוט לא הסכימו להישאר בגוף. יש כזה בחירה. הנשמה לא הסכימה, היא ברחה מהגוף. היא אמרה, לא יכולה לסבול את המציאות הזאת. אז הם ברחו, לא הסכימו לחזור. הנשמות לא הסכימו לחזור. אז הוא אומר, פיתה אותם הקדוש ברוך הוא בטל דחייה. מה זה בטל דחייה? לא פיתוי שקרי, פיתוי אמיתי. מה זה טל דחייה? הוא אמר להם, תדעו לכם, על ידי שתחזרו לגוף, אתם תעשו בירורים של ניצוצות ורוחניות אלוקות כל כך גבוהה, שלא תוכלו להשיג אותה בשמיים. כדי להשיג אותה חייבים לרדת לארץ. זה הטל דחייה שהסכימו הנשמות לחזור לגוף כדי לסבול את המציאות הזאת בשביל התיקון הזה. אז זה הבחינה של להעלות את הנפש הבהמית, וממילא זה מפה השתלשל גם הטעות של יצחק, שהוא חשב לברך את עשיו ולא את יעקב. בשעה שהוא קרא ליצחק, קרא לעשיו, ואמר לו, אבל יצייד, עשה לי מטעמים כאשר אהבה נפשי, ואברכך לפני מותי. ואז עשיו יצא, ותשמע רבקה שמעה את השיחה הזאת. שואלים חזל, איך היא שמעה? היא הייתה שמה, היה לו כזה אוהל של יצחק, מה עמדה מאחורי אוהל, היא שמעה את השיחה הזאת, מאיפה היא שמעה את זה? שמעה ברוח הקודש את השיחה הזאת, ואז היא שלחה את יעקב,
שיקח בתרמית את ה את ה את הברכות. והיא אמרה לו, לך תביא לי מן העדר, לך תביא לי מן העדר שני גדיי עזים, לך תביא לי שני גדיי עזים, ואני אעשה מטעמים לאבא, אני אשתו, אני יודעת מה הוא אוהב, אעשה לו מטעמים, ואז הוא יברך אותך. אמר לה, יעקב יקשה על רבקה. דבר אחד, השאלה הראשונה הייתה, לא אולי ימושני אביב יקרני, לפני זה הוא שאל אותה שאלה קודמת, הוא אמר לה, אמא, מה את אומרת לי? ללכת לעדר של אבא, לקחת שתי גדיי עיזים, ואת עשי לו מתמים? הרי זה גזל. מה, לקחת בלי רשותו של הבעל, הרכוש שלו, אסור לקחת את זה. מה, את רוצה שאני אקבל ברכות על ידי שאני אגזול? אז היא אמרה לו, רבקה, כתוב במדרש, הוציאה את הכתובה שלה, והכתובה זה התחייבות הבעל האישה, והיה כתוב בכתובה שלה, שיצחק נתן לרבקה כל יום שתי גדיי עזים. אמר לו, מה שאתה הולך לקחת שתי גדיי עזים, זה על הכתובה שלי. הכתובה שלי, הוא התחייב לתת לי כל יום שתי גדיי עזים. שואלים שאלה, מה זה, בשביל מה רבקה צריכה כל יום שתי גדיי עזים? אתם מכירים איזה אישה שכל יום היא אוכלת שתי גדיי עזים? לא, אולי היה להכנסת אורחים, זה לא ידוע. אבל מה היא צריכה כל יום שתי גדיי עזים? לכן, מובא שסוד מאוד גדול יש בדבר הזה. מה? זה סוד מאוד גדול בעניין של השתי גדיי עזים. נראה שהעניין של הגדי עזים או סעיר עזים, שזה אותו בחינה, זה חוזר... זה בחג גדיה, נכון? כן, זה בחג גדיה. הגדי עזים, יהודה, שהיה לו את הניסיון הגדול עם תמר, באמת משמיים, כמו שאנחנו יודעים, זה משמיים. אבל הוא לא ידע שזה משמיים, והוא חשב שיצר רע התגבר עליו, הוא רוצה ללכת לפרוצה. אז הוא בא אליו, הוא אמר לה, אבא נא ואבוא אלייך, אז היא אמרה לו, מה תיתן לי כתבוא אליי? אז היא משחקת את התפקיד, תמר, משחקת את זה. מה הוא אמר לה? גדי השלח מן הצון. אז הפשט זה פשט, ככה שם רצה. באמת בעומק הדבר, זה אצל האבות, השבטים אמרנו, זה כל שדות, מה היה בעומק הדבר? כל הקשר בין יהודה לתמר היה צריך בשביל מה לעשות? להוליד את משיח בן דוד. כי התעברה מפרץ וזרח, ופרץ היה בחינת משיח בן דוד, ויש אומרים שנשמת משיח בן דוד הייתה ממש בפרץ. יש בזה דעות בדבר הזה. גדי השלח, גימטריה זה משיח. הוא אמר לה, כן, המשיחים נרמזים בעניין של הגדיים. הגדיים זה נקרא בירור העזות. ורבנו כותב בתורה כף ב' וחותם בתוך חותם שעיקר הקושי של האדם, עיקר הבירור של האדם זה בירור העזות, לברר בין האמת ובין השקר. והעזות יכולה, זה מצד אחד זה יודע, הוא מביא את המשנה, יודע בן תימא אומר ועסקה נמר, רץ כצבי קלקה נשר, ומיד אחרי זה מה אומר יהודה בן תימא? אס פנים לגיהנום. רגע, אבל התחלת ועסקה נמר, שיבחת את מידת העזות, וכשאתה מתחיל לגנות את המידות, מה אתה אומר? מיד אס פנים לגיהנום. איך זה אותה מידה? אתה משבר ואתה מגנה. אז רבנו מסביר שהמידת העזות היא מידה מאוד מאוד גבוהה בקדושה, אבל כחוט השערה בינה לבין הקליפה. זאת, זה יכול ללכת למקום מאוד גבוה, זה יכול גם לרדת למאוד. מה העצה? יהיה רצון שתיבנה ירושלים במהרה. כך הוא מסיים את דמי תימא. אז רבנו מסביר שזה צריך להתפלל הרבה על בניין ירושלים, בניין בית המקדש, תיקון העולם, ועל ידי זה מבררים את העזות, שהיא תהיה לצד הטוב. אז הגדי עזים זה מברר את עניין מידת העזות. הוא מובא בספרים שמידת העזות מתחלקת לשתי בחינות. בחינה אחת צריך גבורה ועזות כנגד היצרה כפשוטו. היצרה בא, מפתה את האדם, מביא אותה, לוקח כל אחד, וצריך למלחמה איתו. זה בחינה אחת בבירור מידת העזות. הבחינה השנייה במידת העזות, זה מהות אחרת לגמרי. מה זה? גם שלא הצלחנו, שאדם נכשל, שאדם נופל, לא להתייאש מהנפילה, ולא ליפול לחלישות הדעת ולעצבות מהנפילה. אז כתוב בספרים הקדושים,
שזה שני מיני עזות. יש עזות כפשוטו להילחם כנגד היצרה, ויש עזות שבמקום שלא הצלחנו לא ליפול בדעתנו, לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא. שתי המיני עזות האלה זה משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, כי יוסף הוא שורש של העזות של המלחמה כנגד היצרה, ודוד זה שורש של המלחמה לא ליפול בדעתנו ולא להתייאש שעובר עלינו גם כישלונות. לכן דוד היה צריך לעבור את זה על בשרו, מבירה עמיקתא מאיגרא רמא לבירה עמיקתא. למה ברגע אחד הוא נזרע כל כך הרבה מדרגות, כל מה שעבר עליו? זה כי באמת לא היה ראוי לחטוא, דוד לא היה ראוי לחטוא, הוא נחשה, זה לא נקרא חטא בהלכה, אבל זה נקרא חטאתי לנגדי תמיד, בכל אופן היה פה איזה כישלון, הוא חטא ונפל את הנפילה הזאת כדי להכניס את ההתחזקות הזאת לכל הדורות. לא נחשב דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה זה תשובה ליחיד? שכל הנשמות עד ביד משיח תזכרנו יקבלו כוח מדוד המלך לא ליפול בדעתנו גם שאנחנו לא הכי מוצלחים בעולם. זה שני מיני עזות וגבורות בכלליות, זה שתי המינים. זה מה שיצחק כתב לרבקה בכתובה, שהוא מתחייב לה שתי גדי עזים, הכוונה האימהות זה השכינה והאבות זה הצדיקים, והצדיקים מתחייבים לשכינה שכל יום ויום הם עשו את שתי הבירורים האלה. איפה שיצחו לכם נגד היצרה ילחמו בכל הכוח, איפה ש לא יצליחו, קיבלו, הוא אומר, אני קיבלתי על עצמי בסירות נפש לא ליפול בדעתי, לא להתייאש מכל מה שיעבור עליי. רבי צדוק כותב בספר צדקת הצדיק שהעזות השנייה לא ליפול בדעתנו גדולה פי 100 מהעזות הראשונה. לא ליפול בדעתנו זה הדבר הכי קשה בעולם, בפרט שאדם מרגיש כבר קרבת השם ורוצה ומשתדל גם, וכמה שהוא משתדל, יום אחד נותנים לו, איזה חודש נותנים לו ככה, תתחזק, תתעלה, תתבודד, תלמד. יום אחד הוא קם בבוקר, הוא לא יודע מה מחכה לו, איזה פתקה נפלה לו באותו יום, מוצא את עצמו בצד השני של כדור הארץ. זה קשה מאוד להסכים ולהכיל את הדבר הזה. ובאמת, זה עבודה שבעצם, זה הרגל רביעית של המרכבה, שדוד הוא רגל רביעית של המרכבה, זה האבות מאירים את אור הקדושה בנשמות ישראל, ודוד מלמד את נשמות ישראל לא להתייאש משום כישלון. זה נקרא שלמות הכיסא. יש מדרש פילים מאוד מעניין, אומר המדרש ככה, שבאמת רבקה, ממי הייתה צריכה להתעבר? מיעקב ודוד. מי שהיה צריך להיות בהולדה של רבקה זה לא יעקב ועשיו אלא יעקב ודוד. ואם דוד היה נולד, מיד מגיע תיקון העולם. מקטרוג של מחטא אדם הראשון, התחלף עשיו בדוד. זה מדרש אחד. יש מדרש נוסף שאומר, רבקה הייתה מעוברת משלושה. מיעקב, עשיו ודוד, ודוד היה נפל בהיריון הזה. זה מדרש, מי ששמע, היה חי בתל אביב, צדיק מאוד גדול, הרב חירארי. זכר צדיק לברכה, הוא כתב סמך ישמח אב, זה על פרשיות השבוע, שם הוא מביא, ובשם הספרים הקדושים, ומחכמי תוניס הוא מביא את זה, בשם חכמי תוניס, זה, ראינו בספרים הקדושים שרבקה הייתה מעוברת מיעקב ועשיו ודוד, ודוד היה נפל. אז זה הוא מביא, אבל בשאר הספרים כתוב שדוד לא היה נפל, אלא באמת, אם תיקון העולם היה הולך כסדר, היא הייתה צריכה להוליד את יעקב ואת דוד, והם היו מביא כבר את התיקון של העולם. כי האבות, ומאירים את זה דרך יוסף, שהוא היסוד, הם מאירים בעצם את אור הקדושה בנשמות ישראל, זה נותן כוח ללחם כנגד היצר הרע, ודוד מאיר את הבחינה הזאת שלא ליפול בדעתנו, משום מצב שיהיה. למעשה, רמז גדול מאוד לדבר הזה, שלא ליפול בדעתנו, זה נרמז בעצם הברכות. בעצם הברכות זה נרמז כל העניין הזה. מדוע? כי יעקב לובש, איזה בגדים הוא לבש? שהוא הלך לקבל את הברכות. ותיתן לו את בגדי עשיו החמודות אשר אימה. אם היו אצל רבקה הבגדים האלה, אז היא נתנה לו. וכשהוא בא, מה הוא אומר לו? עשיו, אומר, אנוכי עשיו, בנך הגדול. אז הוא בא, בעצם יעקב בא בלבוש עשיו ובדיבור עשיו, אנוכי עשיו. שואלים שאלה על זה,
יעקב אבינו, הבכיר שבאבות, קודש הקודשים, משתם יושב אוהלים, צריך לקבל ברכות מאבא שלו. שאלה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר היה, אין דרך לסדר שהברכות יהיו קצת בדרך יותר סימפטית? היום כל יהודי יכול ללכת לצדיק, לבקש לנו ברכות. למה יעקב צריך לקבל את הברכות מיצחק בדרך כזאת, מתלבש בלבושי עשיו, מדבר כעשיו, בדרך של מרמה? יש על זה כמה פירושים. על הדבר הזה יש כמה פירושים. יש כמה זה. יש כמה פירושים, למה היה צריך לקבל את זה כך. השורש של הפירושים זה בעצם, כל דבר צריך לתקן אותו לפי הקלקול. מכיוון שהנחש רימה והטעה את אדם וחווה, עכשיו חייבים להיות צדיקים שיתעו וירמו את הנחש. התיקון הוא מעין הקלקול. צריך להיות קשר בין התיקון לקלקול. זה פירוש אחד. יש עוד פירוש, הוא לא סותר, זה הוספות, שיש סוד בקבלת הברכות בהתלבשות בבגדי עשיו. המלבים כותב, הבגדים על מה הם מרמזים? הבגדים מרמזים למעשה על כל התרבות שבן אדם נמצא. לכן תשימו לב שאצל לפי העמים, לפי התרבות, גם צורת המלבוש. זאת אומרת, יש קשר, גם בפשט, יש קשר בין המלבוש לבין הצורה, דרך החיים. הדרך החיים מאוד מתגלה במלבוש של האדם. לכן אומר, המלבים, מה שהיה, הוא היה צריך להתלבש במלבושי עשיו, זה לא איזה משהו פעולה חיצונית. זה רמז, אמרנו קודם שזה מרמז, סימן אבות, סימן לבנים. יש פה רמז שיהיה זמנים שנשמות ישראל יצטרכו להתלבש לגמרי במלבושי עשיו. לרדת, הכוונה לא רק בבגדים החיצוניים, אלא לרדת ולחיות בתרבות של עשיו. היום אני חושב שאפשר לראות את זה בפשט, רואים את הדבר הזה מתקיים. ואז הוא אומר, מה אומר לו? החיצוניות, הידיים פועלים בחיצוניות. אז הידיים זה ידי עשיו. כל החיצוניות אני רואה עשיו. אני רואה מתנהג כמו עשיו, מדבר כמו עשיו, חושב כמו עשיו, אוהב כסף כמו עשיו, שהביתי הדולר לנגדי תמיד. כל התרבות הזאת זה תרבות של עשיו, הדבר הזה. אבל מה אומר? מה יצחק אומר? הידיים ידי עשיו, אבל הכל, כל יעקב. הכל זה בא מהנשמה הפנימית. זאת אומרת, יש פה גילוי גדול מאוד. שיהיה זמן שכל החיצוניות תהיה אדום ועשיו, זה התרבות המערבית של היום. ואז מה לעשות? מה אפשר לעשות אם יש הנהגה שמימית שמורידה את האדם בצורה כל כך עריפה לתרבות עשיו? מה העצה כנגד זה? הכל קול יעקב. תשמיע קולות של יעקב. מה זה קולות של יעקב? תצעק לשם, אני יהודי, אני לא עשיו. אני רוצה להתקרב אליך. ושתי קולות זה קול תורה וקול תפילה. ללמוד תורה ולצעוק לשם, תציל אותי מהמקום שאני נמצא. כשיצחק אמר, הידיים ידי עשיו, והכל קול יעקב, מה הוא עשה אחר כך? הוא ברך את יעקב בברכות הכי גדולות בעולם. כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, שאת הברכות הכי גדולות אדם לא יכול לקבל, אלא על ידי שירד לתרבות עשיו, יהיה במתוך המציאות של תרבות עשיו, וישמיע משם את הכל יעקב, תיקון הכללי, צעקה, התבודדות, תציל אותי, ועל ידי הבחינה הזאת ביחד נמשכים הברכות הכי גדולות. לכן כל הברכה של הגאולה תלויה בדבר הזה. לכן לפני הגאולה רוב נשמות ישראל ירדו ממש לתוך תרבות עשיו, לתוך המציאות של עשיו לפני הגאולה. שואלים את השאלה, זה המהלך, אבל למה זה צריך להיות בצורה כזאת? למה בעצם לפי זה, מעשה אבות סימן לבנים, אנחנו רואים שבעצם הדבר נכתב ונגזר בשנים קדמוניות, שכך יהיה המהלך. לפני הגאולה, רוב נשמות ישראל ירדו לתוך תרבות עשיו, יאהבו את עשיו, ידברו כמו עשיו, ירצו כמו עשיו, ובתוך זה התורה מגלה לנו, מה תעשה? אדם בתוך עשיו, מה הוא יעשה? תשמיע את הקולות של יעקב. מה זה הקולות של יעקב? אני יהודי, אני לא גוי, אני רוצה להתקרב אליך. את הצעקה, המחאה, התפילה. וזה ממשיך, הברכות זה מרמז על העניין שככה תבוא הגאולה. הברכות הן כנגד הגאולה, וכמו שיצחק ברך את עשיו, בברכות הכי גדולות, ככה אור הגאולה לא ירד על ידי הדבר הזה. פה שואלים שאלה גדולה, שאלה קשה. למה זה צריך להיות ככה? למה בעצם
מה שיפעל את הגאולה זה כל יעקב שהוא בא מתוך מציאות של ידי עשיו ומלבושי עשיו. למה זה צריך להיות ככה? הגאולה. אומרת, יש פה איזו נקודה עמוקה. העומק של הדבר זה שכאשר החיצוניות היא מצד הקדושה, החיצוניות מצד הקדושה, אדם חי בחברה סגורה, בחממה של צדיקים, הכל יראת שמיים, אין פריצות, גם אין מדיה שתגיע לתוך החומות האלה. יש אנשים שעושים מעבירות, אבל הם מחוץ לגדרים. למעשה, מה שקורה בזמן הזה, זה שהחיצוניות מסייעת לאדם להיות צדיק. יש פה סיוע. זאת אומרת, אם אדם נמצא בעולם שהיה לפני 40 שנה, 45 שנה, אין מדיה, אין טלפונים, אין טלוויזיה, אין את כל השיגונות האלה, העולם הרבה הרבה יותר צנוע, הרבה יותר... ודאי שזה, אנחנו רוצים את זה ומייחלים לזה, אבל בוא נתבונן בעומק, בעצם המצב החיצוני מסייע לאדם להיות צדיק. זה דבר גדול, זה בסדר, אין בעיה שזה. אבל כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד, שכדי לצעוק ולפעול את הפעולה של הגאולה, חייב שזה יהיה בא מפנימיות נקייה בלי סיוע חיצוני. שהחיצוניות לא תסייע לפנימיות, ולא רק שהחיצוניות לא תסייע לפנימיות, החיצוניות תהיה מקשה לפנימיות. החיצוניות, שזה כל התרבות, כל דפוסי ההתנהגות, הם בעצם יהיו נגד הקדושה. הם יצעקו נגד הקדושה ויפתו את האדם נגד הקדושה, והאדם יצטרך להתעורר בכל כל יעקב בעצם הרבה יותר מעומק הלב, כי אין שום דבר מבחוץ שמסייע לו. לכן שהידיים ידי עשיו, ואז שומעים את הקול קול יעקב, האדם זוכה לצעוק משם, הצעקה הזאת פועלת את כל עניין הגאולה ממקום הרבה הרבה יותר גבוה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.